רואה והוא לא פוגע אפילו. אה, ראיתי טרייסרים, ראיתי טרייסרים, אני עושה אליו גם. הוא ממני בדיוק 200 על טופ של הר. אני לא חושב שהוא מאחורי SU. אני רחוק יותר אופקה, אני עושה את זה. יואל, יורד טרייסרים, האפס הזה. כן, היינו פה על האצ'בק. הוא בורח משום. לא. הלאה, איך שם? כאילו, איפה שהוא כאן? זה האצ'בק שלו ומכאן באו הטרייסרים. עכשיו לך תחפש את זה. אוקיי, הנה הוא בתוך השיח עליי. מוריס, זה היה זה שבט על 2 מיליון.